The right side is the donut. Donut. And left is the date. Asian toast. Hi. תהיו בהודעה על מזג אוויר. בסדר, יש הרבה פעמים. אתם בחורשה, יש פה זוחלים, אוכלים את העץ. תופעות טבע כאלה ואחרות, אז הם לוקחים. ומשמרים את העניין הזה. באים, טובים, מחליפים אם צריך. עכשיו, אני ראיתי הרבה פעמים, הם מוציאים את זה, אחרי זה הם באים. זה הוחזר ממש, לא מזמן. הם הוציאו אותו, החזירו אותו.